ערב טוב, אז אריאלה באמת עזרה לי בעניין הזה שאמרה אדם עם ליקויי למידה, אז כל מי שמכיר אותי יודע שאסור לי לכתוב נאומים והרצאות וכו', בטח לא בכתב ידי, אבל מאוד זאת חטאתי בזה, אז היום אני אצא מזה מה יהיה בעל פה ומה מתוך מה שכתבתי, אבל כך זה. תראו, נפלה בידי, או ניתנה לי הזכות לברך את אורית ואורלי משני כיוונים. אחד זה באמת מתוך הכיוון של עמותת לשם שאורית ואורלי פעילות בה הרבה מאוד שנים, אורית אפילו לפניי, וגם מתוך המקום האישי של, של קולגות, של חברות, של נשות מקצוע שמלוות אותי בתפקיד הזה ובכלל. צריך להרים קצת? נדמה לי שלמרות שהן חושבות שהן השתחררו אולי, או סבורות, שהן השתחררו מכבלי הלקות ויצאו מלקות לחירות, אז הן סבורות, כן. אבל אני ראיתי את זה קצת אחרת, אולי כמו הירח וכדור הארץ, הן ממשיכות להסתובב אחת ליד השני, אחת ליד השנייה, ובעצם לא נפרדו אף פעם לגמרי מהדבר הזה. וזה באמת גם הבסיס המשותף בינינו. כי 14 שנה הן מלוות את הפעילות שלי כמנהל עמותת לשם, למעשה מהרגע שהתחלתי, ובלעדיהם, בלעדי המקצועיות שלהם, ובלעדי הרבה מאוד אנשים כמותם, למעשה לא היינו עושים מה שאנחנו עושים. אני לא אעריך על מה עמותת לשם עושה, אבל בגדול היא תומכת בסטודנטים, בוגרים, ליקויי למידה, והקימה הרבה מאוד מרכזי תמיכה ביחד עם המוסדות להשכלה גבוהה, ועשתה הרבה דברים, כולל חקיקה וכולל זה, וכל זה לא יכול לקרות בלי נשות מקצוע כאלו, שמעבר למקצועיות גם נותנות את הלב ממש, ממש ממש, ועומדות בכל הסערות והפרצות, וכל הדברים יצא להתנצל עליהם, וככה זה מתנהל, אולי ככה כמו הירח בכדור הארץ, זה מושך אחד את השני, גאות, שפל וכיוצא בזה. אז טוב, זאת הזדמנות מעולה לברך אותם על התוצר. אורלי, אורית, אני באמת את מרוכזת בדברים יותר חשובים, זה חשוב יותר, את צודקת. זה הדור ההמשך. אבל באמת, התוצר שאולי, קודם כל הוא סוגר, סוגר מעגלים פנימיים, סוגר כל מיני דברים פנימיים, אולי מעגלים, אולי פצעים, אולי שהיו פתוחים הרבה זמן וריחפו להם וחיכו שיאספו אותם לאיזה משהו שהוא יותר מסודר, שיכול לענות על חלק מהשאלות, אבל גם תוצר מקצועי לעילה ולעילה, ובאמת שייתן הרבה אור משני הכיוונים האלה, גם על העולם הפנימי וגם על העולם המקצועי, בעת ובעונה אחת. אבל אני גם רוצה להודות באמת על השנים הארוכות שאני מרגיש את התמיכה, את הליווי, את העוצמה הזאת, הייתי אומר אפילו, של האנרגיה שאתם נותנות בדרך הזאת. תודה.